שלום חברים, והיום יש לנו בובות של טום וג'רי מהבורגראנץ'. פעם ראשונה שאני מעלה סט של הבורגראנץ', למרות שיש לנו כמה. נתחיל. נעשה את הסדר. לא הראיתי בעצם. אז יש סט של חמישה. שתי טום, שלוש ג'רי. נתחיל. פה יש לנו מתום. מגניב. בובה יפה סך הכל. נמשיך. פה יש לנו מצ'רי. דייזים כאלה, שתי מרים מיד. נמשיך הלאה. ג'רי אוכל גבינה. מאוד מאוד. ג'רי בעצם שומר שקט. ולאחרון שלנו. טום עם המבורגר. אז הכי אהבתי את שתי אלה, שהם אוכלים משהו. נחמד שכאילו הם מתואמים. גם אלה מתואמים. רק זה לא. חבל שלא עשו עוד חתול. אז זה בעצם כל הסט של הבורגראנץ'. סט של חמישה, לא כל כך גדול. נחמד מאוד. סט שלם. יש גם מקום פה לעוד טום, חבל. וזהו, חברים, תודה רבה שצפיתם. אם אתם תעשו לייק או תגיבו יום טוב.